יעקב אבינו אמר ליוסף, בחרבי ובקשתי לקחתי מיד האמורי. בתרגום של אונקלוס על התורה אומר, מה זה בחרבי ובקשתי? בתפילתי ובבקשתי לקחתי מיד האמורי. אומר אונקלוס, ברש"י מביא את זה, אין כוחם של עם ישראל אלא בפיהם. מה זה, מה הכוח שלנו בפינו? זה הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. צריך לדעת, אין דבר שיש לעם ישראל יותר כוח מכוח הדיבור. הרבה פעמים אנחנו מאוד מתקשים בעשייה. הרבה פעמים המחשבות מאוד מבולבלות. הרבה פעמים הרצונות שלנו מתהפכים מקצה לקצה. אבל דבר אחד, יש תמיד לאדם היהודי. זה הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. הדיבור עם הקדוש ברוך הוא זה דבר מאוד מאוד חזק, עוצמתי. אומר רבנו הארי הקדוש, עיקר תיקוני כל הבריאה, מראשית הבריאה ועד אחריתה, מתחילת הבריאה ועד סופה, ועד שיבוא משיח צדקנו, מה אנחנו יכולים לעשות? על ידי הדיבור. אנחנו, כשאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, הרבה פעמים אנחנו לא מרגישים שעשינו משהו. אבל צריך לדעת, יש בבריאה, בעולם, יש חיצוניות ופנימיות. אנחנו רואים את החיצוניות. הפנימיות היא שונה לגמרי, והצדיקים והתורה מלמדים אותנו מהי הפנימיות. וכל הצדיקים שהיו מימות עולם, ועד משיח צדקנו ומשיח בעצמו, מגלים לנו ומחזקים אותנו, ואומרים לנו, שכשאדם יהודי מדבר עם הקדוש ברוך הוא, צריך לדעת, באותו רגע, גם אם יש עכשיו איזה דיון למעלה, לפעמים יש פולמוסים למעלה, יש בתי דין, הקדוש ברוך הוא יושב, שומע טענות, סנגוריה, קטגוריה, יהודי בא ומדבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא בפרט, שהוא בא ומדבר איתו מעומק הלב. ולפעמים אנחנו במצב של כאב גדול, של הסתרה, של צמצום גדול, אז מילה אחת יכולה להפוך את כל העולמות. הכוח שלנו הוא כל כך חזק בדיבור, עד שאנחנו יכולים לשנות את כל המציאות שלנו. החפץ חיים כותב, בלשון הזאת הוא אומר, אם האדם היה יודע כמה גדול כוח הדיבור לקדוש ברוך הוא, והיה נוהג בארבע כותלי ביתו, לדבר, לנהוג את ההנהגה הזאת, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, כמה גזרות, כמה קשיים וכמה צער בחיים שלו היה נמנע ממנו, אם היינו פועלים את הפעולה הזאת ומשתמשים בכוח הזה. הבעיה פה, תמיד אנחנו יכולים לדבר עם הקדוש ברוך הוא. מה הבעיה פה? זה חוכמות היצר הרע. החלישות הדעת שהיצר הרע לוחש באוזניים שלנו. הקדוש ברוך הוא צריך את התפילות שלך, הקדוש ברוך הוא רוצה את התפילות שלך. מה, נראה לך באמת שבשמיים רק מחכים לך שאתה תדבר? צריך לדעת שכל מיני חלישויות הדעת, כל מיני מחשבות שמחלישות אותנו בעניין התפילה, זה דיבור של היצר הרע איתנו. הצדיקים צועקים לנו את הדבר הזה, שאדם יהודי יכול להפוך את כל העולמות. לפני, כסיפור שהיה לי לפני למעלה מ-15 שנה, הייתי אצל אחד הצדיקים של הדור, ואז הוא פתאום, דיברתי איתו, פתאום הוא פנה אליי בשאלה. הוא אמר לי, איך עוצרים חוליית מחבלים שיוצאת לעשות פיגוע? באותו רגע עברה לי מחשבה, קצת בהומור, עברה לי מחשבה. כבוד הרב חושב שאני עובד בשבק, מאיפה אני יודע איך עוצרים חוליית מחבלים? כמובן ששתקתי, לא אמרתי כלום. אז הוא קצת חייר, ואמר לי, היה איזה יהודי עמד בשדה, צעק איזה צעק אחד מעומק הלב. פתאום הם רואים טנקים, הם נבלים. הקדוש ברוך הוא, מהצעקה של יהודי בשדה, הקדוש ברוך הוא ברא להם טנקים. הם נבלים, הם חוזרים הביתה. הם רואים פתאום מחסומים, פתאום הם רואים כוחות שהם לא יכולים להילחם איתם, הם נבלים, חוזרים הביתה. ויתרו על הפיגוע. טוב, שמעתי ושמחתי. ואז הוא אמר לי, ומה יהיה אם הוא יצעק עוד צעקה? יהיה להם תאונת עבודה והם יתפוצצו בדרך. והוא שהדבר, שאדם עומד לבד, אף אחד בעולם לא יודע את זה. בפרט אם אדם זוכה להגיד דיבור אחד מעומק הלב. ובשעה שאנחנו בכאב, בשעה שאנחנו בצער, בשעה שאנחנו בצמצום, אז הכי, זה המציאות הכי נוחה, הכי מתאימה, הכי פועלת שהדיבורים יצאו מהלב. הקיץ הרע בא וכל כך מכביד עלינו ומחליש אותנו ואומר, מי רוצה לשמוע אותך? הנה, אתה לא רואה? כל החיים נגדך, כל העולם נגדך, כל המציאות נגדך. אדרבה, תמיד נזכור, הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתם של ישראל. אבי את התהילה מגושי אפר, מקרוצי חומר. הדיבור עם הקדוש ברוך הוא הופך את כל העולמות. נגיד לסיום, יש פירוש של אור החיים הקדוש בפרשת קורח, אומר שם דבר נורא מאוד, אור החיים הקדוש. אומר, יש דרגות
של חפץ ורצון של הקדוש ברוך הוא בבריאה. הקדוש ברוך הוא ואור החיים הקדוש מתאר את דרגות החפץ והרצון של הקדוש ברוך הוא. אומר כך, כך אומר אור החיים הקדוש, אומר, המדרגה הראשונה מלמטה למעלה, ברצונו של הקדוש ברוך הוא, בשמחה שלו, השיר והשבח העולה מפי המלאכים. למעלה מזה, יותר גדול מזה, השיר והשבח והתפילות העולות מגן עדן, מהצדיקים בגן עדן, לקדוש ברוך הוא. ואומר אור החיים הקדוש בלשון הזאת, ועליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל, אשר אדם יהודי בעולם הזה, שהנשמה בתוך גוף, והגוף והבשר, ככה לשון שלו, מונעו מלהתפלל, מונעו מלדבר עם הקדוש ברוך הוא, והאדם מתעצם באהבת השם והולך לדבר איתו, אומר אור החיים הקדוש, וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. פירוש הדבר, יהודי, ועד רבה, בתוך קושי, בתוך הסתרה, בתוך צמצום, עומד, אומר תיקון הכללי, אומר תהילים, עומד לדבר עם הקדוש ברוך הוא. לא, הוא לא יודע, הרבה פעמים אנחנו אפילו לא יודעים, בפרט בשעת הצער, הם קושי יודעים מה שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא. הדיבורים האלה, אומר אור החיים הקדוש, וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. פירוש הדבר, פה בעולם הזה, שאנחנו עומדים באיזה תפילת מנחה, אומרים תיקון הכללי, אומרים קצת תהילים, גם אחרי 120 שנה, שאדם יגיע לגן עדן, ויהיה עם הצדיקים הכי גדולים בגן עדן, לא יכול לפעול מה שהוא יכול לפעול פה אחר הצהריים, באחר הצהריים בזה מזמור תהילים. וכל זה למה? בגלל גודל ההסתרה והצמצום והלשון של אור החיים הקדוש, אשר הגוף מונעו, מונע אותנו מלהכיר ולאהוב את הקדוש ברוך הוא, כל בלבולי העולם הזה, ואנחנו מתעצמים באהבתו, לעמוד באיזושהי תפילה, דיבור, תהילים, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל.